אני רק אשים רקורדינג, לפעמים אנחנו צריכים להתמודד עם האתגרים האלו של הוראה מקוננת. אז חזרה לענייננו. אנחנו אמרנו שבמסבך, אם יש לנו איזשהו מוט, והמוט הזה יש לו מפרט מצד אחד ומפרט מצד שני, זה ממש כמו ציר של דלת, זאת אומרת שהוא לא יודע להתנגד לסיבוב, הוא כן יודע להתנגד לזה שיזיזו אותו מהמקום, בכיוון X ו-Y, אבל את מומנט. אז אם אני מסתכל פה על, נגיד שיש לי פה נקודות A ו-B, אוקיי, אז יש לנו כאן נקודה A ונקודה B, ונגיד, זה לא נכון, אבל נגיד היה לנו פה על B פועל כוח כזה, שנקרא לו fx שיהיה, וכוח כזה, לא יצא יפה, נכתוב את זה עוד פעם, וכוח כזה שנקרא לו fy. פה ב-A הייתי אומר אותו דבר, יש לנו גם כן איזשהו כוח, נכון, נעשה את זה לכיוון ההפוך כדי לשמור על סטטיות של תרגיל, והיה לי כאן fy. מומנט אין לנו. למה אין מומנט? כי מפרק זה יצור שלא נותן לנו מומנטים, נותן לנו רק ריאקציות של כוחות. אם אני עכשיו בא ואומר, אוקיי, בואו נסתכל בנקודה A, מה סכום המומנטים שלנו. מומנטים בנקודה A. כמובן שזה חייב להיות שווה 0, נכון? אז הכוח Fy הוא עובר דרך נקודה A ולכן הוא לא תורם לנו למומנט. וגם כוח fx עובר דרך נקודה A ולא תורם לנו למומנט. ואפילו כוח fx שנמצא פה ב-B, גם כן הוא עובר דרך נקודה A ולא תורם למומנט, ולמעשה רק כוח fy נותן מומנט בנקודה A. זאת אומרת ש-fy כפול איזשהו אורך שווה ל-0, נכון? האורך של AB. מכאן אני יודע ש-fy שווה 0, ומעכשיו אנחנו תמיד יכולים להגיד שבמבנה שהוא מסבך, זאת אומרת מבנה שבנוי ממוטות פרקיים, כשהכוחות פועלים רק על הצמתים ולא פועלים לאורך הקורות, אז אנחנו יכולים להגיד שהכוח שפועל בקורות הוא אך ורק צירי. נכון? כי Fy הרגע הוכחנו שהוא בהכרח חייב להיות שווה ל-0. לכן, עם המידע הזה, אנחנו יכולים להיעזר בו בשביל לפתור תרגילים של מסבכים, ואנחנו מתחילים תרגיל ראשון עם שיטת פתרון שנקראת שיטת הצמתים. אז אני מוחק את מה שכתבנו בינתיים בתור תזכורת, ואנחנו נתחיל עם הפתרון. אוקיי, אז יש לנו כאן תרגיל, ונתון לנו שהתרגיל הזה הוא מסבך. אוקיי, סיפרו לנו את זה בהתחלה, כתוב שזה מסבך, ביקשו למצוא ריאקציות וכוחות במוטות. בשביל למצוא ריאקציות, זה אפילו אנחנו לא צריכים להתייחס למבנה הזה בתור מסבך. בשביל למצוא ריאקציות, מספיק לי להסתכל על המבנה הזה כיחידה אחת, לראות איזה כוחות חיצוניים פועלים עליה, במקרה שלנו יש לנו את הכוח של 1000 ו-2000, ובמקום סמכים להפעיל את הכוחות שהם בעצם הריאקציות שלנו. אז נסרטט דיאגרמת גוף חופשי, דגח, ובדגח שלנו נוסיף את הכוחות החיצוניים. כוחות החיצוניים אני יודע שהם בכחול, כוחותינו בכחול, אנחנו מכירים אותם, כוחות שאנחנו לא מכירים, כוחות באדום, הם ריאקציית EY ו-EX בנקודה E, בגלל שהסמך הזה רתום לקיר, והוא מפעיל כוחות בשני כיוונים, והסמך הנייד בנקודה D, הסמך הנייד הוא מפעיל ריאקציה רק בכיוון Y. ממש כמו רכב, הגלגל יכול להסתובב לאורך ציר X, יכול בעצם לנוע ימינה ושמאלה, לכן הוא לא מפעיל ריאקציה ימינה או שמאלה, אבל אם היינו מנסים לקחת אותו למעלה או למטה, הוא כן היה מפעיל ריאקציה, ואנחנו קוראים לריאקציה הזו dy. ערן? כן. לגבי ה-E, אם הייתי עושה את ה-EX לכיוון השני?
זה לא היה שגוי. אם היינו אוקיי. לוקחים את EX ומנחשים שהוא שמאלה, אז בסדר גמור, פשוט סביר מאוד להניח שהיינו מוצאים פתרון שהוא הפוך בסימן, שהוא שלילי, לעומת הפתרון שאנחנו הולכים למצוא עכשיו. למה אנחנו לא עושים את זה? אנחנו רגילים לסמן את EX ימינה, סתם בגלל ש-X חיובי זה ימינה, אז אנחנו גם לוקחים אותו ככה כימינה. כן, נכון, פשוט בדרך כלל כשאנחנו מציירים את הסמך שהוא כמו נגיד D, שהוא עכשיו הנייד, אז נגיד שהוא היה נייח, אז היינו מציירים Y למעלה ו-X למטה באמת, אבל כביכול אם הייתי מסובבת את הציור, אז כאילו הצירים כביכול היו, אתה מבין מה? כאילו הייתי לקח סתם. האמת שלא כל כך הבנתי את הסיטואציה, אבל לגבי השאלה, זה לא שגוי לקחת ריאקציה לכיוון ההפוך? כאילו אני הייתי לוקחת את EX, איפה ששמת את EY, ואת EY לכיוון שמאלה. כאילו הייתי מסובבת את הצירים. אוקיי. כן, אבל אז בעצם היינו מסובבים ככה את מערכת הצירים. אפשר לעשות את כאילו זה. זה לא אחיד ה-X וה-Y, כאילו בין ה-E וה-D. טוב, בסדר. לא, סליחה. אם אי אפשר לסובב רק אחד מהם ואת השני לא. נכון. היינו יכולים, אם היינו רוצים, להגיד, אני אקח צבע בולט, ניקח ורוד כזה, להגיד שלדעת, לא, זה לא מספיק בולט, ניקח צבע ירוק זה בולט. להגיד, הנה, זה יהיה EY וזה EX, למשל, ובמקרה כזה, EX שהיינו מקבלים, הוא היה שלילי בגודל שלו. זה לא שגיאה, אבל זה פשוט משהו שאנחנו לא מורגלים לעשות, כי אנחנו רגילים לבחור איזשהו כיוון חיובי של X, ולשם לכוון את החצים. תודה. אנחנו עכשיו מסתכלים על הריאקציות, ורואים שיש לנו 3 ריאקציות. 3 ריאקציות, ואנחנו כבר יודעים, מתרגול קודם, אנחנו יודעים שכנראה יהיו לנו כאן 3 משוואות. נכון, משוואת מומנטים, משוואת סכום כוחות בכיוון X וסכום כוחות בכיוון Y. אז דבר ראשון, הכי קל להסתכל על כיוון X, כי בכיוון X יש לנו כאן רק כוח אחד, יש לנו רק את EX, ולכן EX שווה 0. אם נסתכל על מומנטים, ואנחנו מסתכלים במומנטים על נקודה E. למה נקודה E? כי בנקודה E עובר כוח EY, וכיוון שעובר שם כוח EY, אז הוא לא מפעיל מומנט על הנקודה הזאת, וכשאני אחשב את כל הכוחות שנותנים לי מומנטים על הנקודה הזאת, רק dy יהיה נעלם בעצם. אז בואו נראה, יש לנו כאן את כוח של ה-2000, כוח של ה-2000, בואו נסרטט אותו, הכוח של ה-2000 עבור נקודה E, יש לו את כל הדבר הירוק הזה, שזה 24, אנחנו במטרים או בפיט, אני לא זוכר מה סרטטנו למעלה, אם אנחנו במטרים או בפיט, כנראה שאנחנו במטרים כי הכוחות שלנו הם בניוטון. זה המומנט כוח כפול זרוע, לקחתי אותו בכיוון חיובי, בגלל שאני רואה כאן שהוא מנסה לסובב את נקודה E נגד כיוון השעון. בנוסף לזה יש לנו את הכוח F, שגם כן מנסה לסובב את E נגד כיוון השעון, והזרוע שלו היא 12, לכן כתבנו אותו פה כחיובי, והכוח dy פונה כלפי מעלה, הכוח dy מנסה לסובב, לא ציירתי את זה יפה, הוא מנסה לסובב את נקודה E עם כיוון השעון, ולכן אני כותב אותו בסימן שלילי. מתוך המשוואה הזאת, רק dy הוא הנעלם שיש לי פה, אני יכול לחלץ את dy על ידי העברת אגפים, ואני מוצא את dy שווה 10,000 ניוטון. עוד השתמשתי במשוואת סכום כוחות בכיוון y, ואם אני מסתכל על סכום כוחות בכיוון y, אני רואה שיש לי כאן 3,000 כלפי מטה, ושני הכוחות באדום EY ו-DY כלפי מעלה מקבלים סימן חיובי, אבל את DY כבר חישבתי בסעיף הקודם. נכון, את DY חישבתי בסעיף הקודם, ולכן אנחנו יכולים למצוא את EY
ו-EY שווה מינוס 7,000. אז זה בעצם מה שהתבקשנו למצוא בסעיף הראשון של התרגיל. אני אתן דקה להעתיק למי שכותב, ובינתיים אם יש שאלות אז אפשר לשאול שאלות. מה זה סימן האינסוף בציור בשמאל? סימן בשרטוט של אינסוף, עוד פעם? כן, זה יש נכון ש... שמונה. זה 8, חשבתי אינסוף, סבבה, תודה. זה כן, היה נכון. קריטי, כן. אז המרחק כאילו של dy צריך להיות 8, לא 6 במומנט. כן, אבל dy, לא סרטטתי את הזרועות שלו פשוט, dy זאת הזרוע שלו. נכון. כוח טוב, dy, תודה. נכון? כן. אוקיי, אז נמחוק את הקשקושים שלנו, ונעבור לשקופית הבאה. בעצם עד עכשיו חשבנו את הריאקציות, שזה בלי קשר לעובדה שהתרגיל הזה הוא תרגיל שמתאר מבנה מסבכי. עכשיו אנחנו מסתכלים על המסבך, ואנחנו רואים שביקשו מאיתנו לפתור את התרגיל על פי שיטת הצמתים. שיטת הצמתים אומרת שאנחנו לוקחים כל אחת מהנקודות, כאן שבחרנו לקרוא להם נקודות A עד E, וכל צומת אנחנו מסרטטים את הכוחות שפועלים בה. לפני שנתחיל, כדאי שנסביר, שאנחנו יוצאים מנקודת הנחה, שכל המוטות שפועלים במסבך שלנו, הם מוטות שנמצאים במצב מתיחה. זאת אומרת שאם מוט שפועל עליו כוח צירי יכול להיות או בלחיצה או במתיחה, אנחנו מניחים שכולם במתיחה, ובמתיחה הם חיוביים. למה זה? בואו נסתכל שנייה, נסרטט כאן, נגיד אני מסרטט את AB, אוקיי, יש לי כאן נקודה A, ופה את נקודה B, ויש לי כאן את המוט, אני פשוט הפרדתי ביניהם, ואז אני בא ואומר, הנה הכוח FAB, הוא פועל כאן, זאת אומרת שאני יוצא מנקודת הנחה, שהמוט הזה הוא במתיחה. אם הייתי מסרטט את החצים פנימה לתוך המוט, זאת אומרת שהייתי מניח שהמוט הזה נמצא בלחיצה. אבל כמובן שכשאנחנו מסרטטים כוח שפועל על מוט, אנחנו לא יכולים לשנות את הפיזיקה של התרגיל, נכון? זאת אומרת שאני צריך לסרטט את אותו כוח, FAB, גם פה, FAB. ואם אני מסתכל על נקודה C, אז גם הייתי מוסיף כאן ככה את FAC, וישר מכאן גם כן את FAC, ואז הייתי מצייר כאן גם את מוט AC, ופה זה נקודה C, וגם בנקודה C היינו מסרטטים כאן את הכוחות הזה. אוקיי. אם אנחנו מניחים שהמוטות במתיחה, ויכול להיות שאנחנו טועים, לגיטימי לגמרי, יכול להיות שנגלה שנקבל ערך שלילי במתיחה, ואז בעצם נבין שהמוט נמצא בלחיצה. אבל אם אנחנו מניחים שהמוט במתיחה, אז כמו שראינו, החצים יוצאים מהמוט והלאה. כאילו הצמתים מנסים למתוח את המוט. אבל בשביל לאזן את התרגיל, בשביל לא להוסיף לנו פה עוד כוחות שלא נמצאים, אותם כוחות יוצאים מהצמתים לכיוון המוטות. אז אם נסתכל רק על הצומת A, כמובן שאני גם צריך להוסיף שם בצומת הזאת את הכוח שפועל כאן של 2,000 ניוטון, נכון? אם אני מסתכל על צומת A, אני רואה שהכוחות יוצאים מהצומת לכיוון המוטות. זאת אומרת שכמו שאנחנו מסרטטים את הסרטוט ככה, שהכוח יוצא מהצומת החוצה, זה אומר שאנחנו מניחים שהמוטות נמצאים במתיחה. אוקיי. אז עם ההסבר התיאורטי הזה, אנחנו עכשיו ניגש לפתרון של שיטת הצמתים.
אני רק אתן איזה חצי דקה להעתיק למי שכותב, ואנחנו נמשיך. אתה יכול לחזור על מה שאמרת עם הכוח בנקודה A? עם הכוח הכחול. ו-2000 ניוטון? כן, פשוט לקחתי את הנקודה כמו שהיא מסומנת כאן, שיש עליה 2000 ניוטון חיצוניים, ועוד את שני הכוחות מהמוטות. בגלל זה הוספתי גם כאן את הנקודה הזאת שהיא מרגישה את ה-2000 ניוטון החיצוניים, ועוד את שני הכוחות מהמוטות. תודה. אוקיי, אני עכשיו אמחוק כאן את הקשקוש שלנו, ואנחנו נתחיל בעצם בפתרון התרגיל. אז בתרגיל שלנו, כמו שאמרנו, אנחנו מתחילים בצומת A, יכולנו להתחיל בכל צומת, אבל אני בוחר להתחיל דווקא בצומת A, כי בצומת A יש שני משתנים, יש כוח בכיוון AC וכוח בכיוון AB, וכיוון שיש שני משתנים, אני יודע שסכום כוחות בכיוון X ו-Y ייתנו לי שני משוואות שבעזרתן אני יכול לפתור את התרגיל הזה. אז אמרנו שעל נקודה A פועלים שני כוחות שזה המוטות, אמרנו שהם יוצאים מהצומת כלפי חוץ, ואמרנו שיש שם כוח של 2000 ניוטון שהוא בכחול, שאותו אנחנו מכירים. כמובן שזה שני נעלמים, סכום כוחות וסכום מומנטים יעזרו לי פה לפתור את זה, ולפני שאני פותר את זה, אם נסתכל כאן שנייה על המשולש, בואו נסרטט אותו כדי שיהיה לנו ברור. המשולש הזה בירוק, אני אסמן אותו. המשולש הזה שיש בו את הזווית אלפא, אוקיי, זאת הזווית הזאת כאן. המשולש הזה, מתוך פיתגורס אנחנו יודעים שהצלע הארוכה היא 10, וסינוס אלפא, אני יכול לחשב כמה הוא במספרים, אבל זה לא כל כך נוח, יותר נוח להסתכל עליו כצלע שממול הזווית חלקי צלע שליד הזווית, זה 8 חלקי 10, וקוסינוס זה 6 חלקי 10. תכף נראה שיותר נוח לנו פשוט להציב את זה בנוסחאות. אז סכום כוחות בכיוון Y, נכון? אנחנו מסתכלים על צומת A, סכום כוחות בכיוון Y, יש לנו את 2000 ניוטון כלפי מטה, ויש לנו את הכוח FAB שגם כן פועל כלפי מטה, שניהם במינוס כי שניהם פועלים כלפי מטה, כמובן שבמקום סינוס אלפא, יש לי את זה כאן, אני מציב פה 8 עשיריות. פשוט, יותר נוח ככה להסתכל על זה. מצאתי את FAB. אם אני מסתכל על סכום כוחות בכיוון X, יש לי את FAC שהוא חיובי, ו-FAB עם היטל של קוסינוס גם כן חיובי. אז מתוך זה אני מציב את FAB כאן, ואני מוצא למה שווה FAC. קיבלנו שני מוטות, אחד מהם בסימן מינוס, השני בסימן פלוס. מה שקיבלנו בסימן מינוס, זאת אומרת שהוא בלחיצה. אנחנו שיערנו שהוא במתיחה, אבל קיבלנו סימן שלילי, זאת אומרת שהמוט הזה הוא נלחץ. רב, שאנחנו מחפשים את FAC ו-FAB בהתחלה. הם כאילו כלפי פנים, אז כאילו זה הריאקציה של המתיחה? זה לא ריאקציה, כי זה לא נובע מסמך, אבל כן, זה הכוח ההפוך בעצם לכוח של המוט. כי אם המוט מנסה לדחוף את הצומת... כוח שלישי פשוט. המוט מנסה לדחוף את הצומת לכיוון אחד, הצומת מנסה להתנגד בגלל החוק השלישי של ניוטון. הצומת מנסה להתנגד ולהפעיל כוח בכיוון ההפוך, ובגלל זה אנחנו רואים אותו כאן, את הכוח לכיוון המוט. אוקיי, תודה. ערן, אני יכול גם לשאול משהו? הלך. לחיצה, כאילו, עצם זה שזה יצא לי מינוס 2500, אז אני מבין שהכיוון ששיערנו הוא הפוך בעצם. נכון. אבל לחיצה זה באמת אמור להיות לכיוון המוט, ולא לכיוון צד שני של המוט. נכון, וזה בדיוק מה שהסברנו מקודם. אם המוט נמתח,
אוקיי, בואו נצייר את זה עוד פעם כדי שזה יהיה ברור. אם המוט נמתח, זאת אומרת שככה אני מסרטט את הכוחות שלו, את הכוחות שפועלים עליו, ואת המוט עצמו אנחנו סרטטנו אותו בצבע שחור, אז נהיה קונסיסטנטים. זה המוט שלי והוא נמתח. כמובן שכנגד... הלחיצה שלך, אתה כאילו שיערת ש-FAB הוא בכיוון המוט, זאת אומרת כלפי פנים. והוא יצא לך מינוס, אז אתה כאילו צריך להפוך את הכיוון שלו. תראה, זה נכון שהוא ואז זה יצא כאילו מינוס... הופך אותו למתיחה. אתה מבין מה אני אומר? אני מבין מה אתה אומר עכשיו, אני לא צריך באמת להפוך את הכיוון שלו, כי כוחות הם סוג של וקטור בעצם. אנחנו פה בדו-מימד, אז אנחנו לא מסרטטים אותם כווקטור, אבל כוח יכול לקבל גודל וכיוון. יכול, כאילו, זה לא מדויק בעצם מה שתיארתי את זה. בלי קשר לזה שזה וקטור. כוח, הוא יכול לקבל ערך שלילי, ואז זה אומר שהוא פועל בכיוון ההפוך. ואנחנו יצאנו מנקודת הנחה שהמוט שלנו הוא נמתח, ואם הוא נמתח, אז הכוח שהצומת מרגישה, כיוון שהיא מתנגדת למוט, הצומת מרגישה את הכוח נכנס לכיוון המוט, אבל כיוון שקיבלנו ערך שלילי של הכוח הזה, אנחנו מבינים שההשערה שלנו הייתה שגויה, והמוט הזה בעצם נמצא בלחיצה. אז זה נכון שזה כוח שהוא שלילי, ההבדל היחידי מבחינתנו זה כמו כל גוף שקיים שאנחנו יכולים למשוך אותו לכיוון אחד או לדחוף אותו לכיוון אחר, זה בדיוק אותו מקרה. ההבדל הוא בסימן מינוס. לא, את הקטע של הכיוונים אני מבין, פשוט אם מה שסרטטת לי עם הקו השחור שזה המוט ויש את המתיחה שהיא כלפי חוץ, כן. נכון? אז הלחיצה, אז כאילו הכיוון ששיערת ש-FAB אמור להיות הכיוון הנכון, אבל קיבלת מינוס, אז אתה כביכול, הכיוון ששיערת הוא הכיוון הלא נכון, ואז בעצם החץ אמור להיות לרביע הראשון של המערכת צירים, על זה ככה. שימו לב, מה שאמרו כאן עכשיו זה נכון, אנחנו בעצם, החץ כמו שהוא מצויר עכשיו, הוא נכון אם אנחנו אומרים שיש לנו כוח שלילי, אבל הוא היה הפוך אם היינו אומרים שיש לנו כוח חיובי. אנחנו, למען הפתרון של התרגיל כאן, ולמען זה שאני אוכל להצליח לבדוק את הפתרון שלכם כשתפתרו במבחן ובתרגילי בית, אנחנו תמיד יוצאים מנקודת הנחה שהמוטות הם חיוביים במתיחה, ואם יוצא לנו כוח שלילי, זה לא משנה שום דבר, אנחנו משאירים את זה. אני לא מוחק עכשיו ומשנה את הכיוון של החץ, אני פשוט אומר שהמוט נמצא בלחיצה, זה הכל. אז בואו עכשיו נמחוק ונמשיך לחלק הבא של התרגיל. רגע, אבל גם לשאול שאלה, אמרת מקודם, הכוח שהצומת מרגישה. מי מרגיש את FAB? FAB כאילו איפה פיזית הוא עובד? על הפרק, על הצומת או על המוט עצמו? FAB זה כוח שהמוט מפעיל על הצומת והצומת מפעילה על המוט. אבל כשאתה מנתח כאן, אתה מסתכל מהעיניים של הצומת? נכון, כשאנחנו מסתכלים על הצומת, אז זה עונה לי על התשובה. כן, כן, זהו, חשבתי שזה מה שעונה לאיתנו. אוקיי? 100%. בואו נמחק את מה שכתבנו ונמשיך הלאה לחלק הבא. מחקנו הכל. יפה. בחלק הבא באים ואומרים לנו צומת B, ולמה בחרנו עכשיו את צומת B? אם את AB כבר חישבנו, אז עכשיו בצומת B יש לנו רק שני נעלמים. נכון? אני מזכיר, אצלנו הנעלמים הם באדום, אני משתדל בדרך כלל לכתוב את הכוחות שאנחנו מכירים בכחול, והכוחות שאנחנו לא מכירים באדום, ולכן יש לנו כאן שני נעלמים בצומת B. אנחנו שוב יודעים שאם נמצא סכום כוחות בכיוון X ובכיוון Y, זה יהיה פתיר. אז את אותו טריק שראינו מקודם, בשביל למצוא את אלפא, ואלפא זה אותה זווית שגם יש לנו כאן ב-B, בואו נכתוב את זה כאן אם זה לא כל כך מובן, אז הדבר הזה זה גם אלפא. בצומת B אנחנו יכולים למצוא סכום כוחות בכיוון Y, בכיוון Y יש לנו שני כוחות שפועלים כלפי מעלה, עם היטל של סינוס אלפא, אנחנו מגלים ש-FBC שווה 2500 ניוטון, כיוון שהוא חיובי אז הוא נמצא במתיחה, וסכום כוחות בכיוון X, יש לנו כאן שלושה כוחות, ש-FAB עם היטל של קוסינוס הוא נמצא בכיוון השלילי של ציר X, ושני הכוחות האחרים נמצאים בכיוון החיובי של ציר X, לכן סימנו אותם בפלוס,
כשאני מציב את FB, נכון? כי אם כבר מצאנו את FBC, אם כבר מצאנו אותו, אז אנחנו יכולים פשוט להציב אותו כאן, ו-FAB נתון לנו מהסעיף הקודם. אז מתוך זה אני יכול למצוא את FBD. ו-FBD מסתבר שהוא שלילי. אם הוא שלילי, זאת אומרת שמות BD נמצא בלחיצה. לפני שנמשיך לצומת הבאה, ניתן זמן להעתיק, אבל כבר עכשיו אנחנו רואים שהסיפור הזה הוא מאוד מונוטוני. אנחנו בוחרים איזושהי צומת שבה יש לנו שני נעלמים, מוצאים סכום כוחות בכיוון X, סכום כוחות בכיוון Y, בהכרח יש לנו שני משוואות, שני נעלמים, והדבר הזה פתיר. אוקיי, שיטת הצמתים היא שיטה שהיא באמת מאוד מונוטונית. אני אמחק את מה שכתבנו פה, ונעבור לסעיף הבא, בעצם לצומת הבאה. צומת הבאה, צומת D. לאחר שבשקופית הקודמת אנחנו מצאנו את הכוח BD, הכוח BD כבר מצאנו, אז עכשיו מסומן אצלנו בכחול, בנקודה D נשארנו בעצם עם שני נעלמים, CD ו-DE, שני הכוחות האלו עם שני נעלמים. אז בואו נראה איך אנחנו פותרים את זה. כמובן שאנחנו משתמשים באותו טריק של הזווית אלפא, ונמצא כוחות בכיוון X וכוחות בכיוון Y. בכיוון Y יש לנו את ההיטלים של סינוס של שני הכוחות DE ו-CE. היטלים של סינוס זה 8/10, וגם יש לנו את הכוח החיובי DY, שהוא 10,000 ניוטון. יש כאן שני נעלמים, אז אני לא יכול לפתור כזה דבר, אני לא יודע איך פותרים את זה, נכון? יש לנו כאן כוח CD וכוח DE. שני נעלמים במשוואה אחת, כמובן שאני לא יודע לפתור. בכיוון X יש לנו את FBD שהוא פועל שמאלה, FCD גם כן פועל שמאלה עם היטל של קוסינוס, ו-FDE פועל ימינה עם היטל של קוסינוס. אז יש לי עוד משוואה, במשוואה הזאת יש לי שני כוחות נעלמים, ואת FBD כבר חישבתי בסעיף הקודם. בעצם אנחנו רואים שיש לנו כאן שתי משוואות בשני נעלמים, אנחנו לא יכולים לבודד נעלם אחד, אז פשוט פותרים שתי משוואות על ידי בידוד והצבה, ואחרי שאנחנו פותרים את זה, אנחנו מגלים ששני הכוחות האלה שליליים, שני הכוחות שליליים, ופשוט מוצאים אותם כמספרים, כערך בניוטונים. שאלות לגבי שיטת הצמתים? אוקיי, אני אתן דקה להעתיק. אני פספסתי טיפה את ההתחלה, אני לא יודע אם דיברת על זה, אבל לגבי הזוויות, כל הזוויות שוות תמיד במסמכים שיהיו לנו? לא. במקרה הזה פשוט בחרו להקל עלינו ולקחת שלושה משולשים שהם משולשים דומים, משולשים זהים, ולכן הזווית היא כל פעם אותה זווית, אבל זה לא חייב להיות. טוב, אז אני מניח כאילו שאם זה לא, אז יגידו... ברור, כן. לגודל לאורך של הפרקים או דברים כאלה? אם צריכים עוד נתונים שקשורים לגיאומטריה של התרגיל, אז כמובן שזה יהיה נתון בתוך התרגיל, כן. אוקיי, בואו נמחק כאן. עכשיו, בתרגיל הזה אני לא המשכתי למות CE, לא בגלל סיבה טובה, אנחנו יכולים פה, את מות CE לא חישבנו, אז אני יכול כאן לסרטט את נקודה E למשל. בואו נסתכל על נקודה E, בנקודה E יש לנו כוח
כוח CE, ויש לנו עכשיו בכחול, כי כל שאר הכוחות אנחנו מכירים, יש לנו את EY שחישבנו בתחילת התרגיל, ואת EX שבעצם גילינו שהוא שווה 0 בתחילת התרגיל, ויש לנו את הכוח הזה שקראנו לו כוח DE, נכון? כן. ואם עכשיו אני אחשב סכום כוחות בכיוון X שהוא צריך להיות שווה ל-0, אני אמצא על מה שווה FCE. לא הכנתי את זה במצגת, אבל זה לא בעיה לעשות את זה בבית. אוקיי? אנחנו יכולים לעשות את זה ככה, כשהזווית פה אנחנו יודעים שהיא שווה אלפא בדיוק כמו שראינו מקודם. אז זה לגבי מוט EC. האם יש שאלות לגבי שיטת הצמתים? כל מובן? אם אין שאלות אני ארצה שנמשיך את התרגיל הבא. כרגיל אני שואל אתכם, האם אתם רוצים הפסקה, או האם אתם מעדיפים להמשיך רצוף לתרגיל הבא? רק שיהיה לי איזשהו פידבק כדי שאני אדע אם... שעתיים שיעור? יש לנו בעצם יש לנו שעתיים שזה פעמיים 45 דקות. אנחנו יכולים לעשות אותם רצוף, או שאנחנו יכולים עם הפסקה. אני לא יודע אם אתם אחרי יום לימודים ואתם מותשים ועייפים ורוצים הפסקה, או שהיום הזה היה דליל ואתם רוצים להמשיך רצוף, אז אני באמת גמיש איך שנוח. מעדיפים להמשיך. רצוף. רצוף? סבבה. אוקיי, אז אומרים לי כאן שמעדיפים להמשיך, רצוף, אז אנחנו נמשיך, רק נמחק את הקשקושים ונעבור לתרגיל הבא. התרגיל הראשון זה היה פתרון בעזרת שיטת הצמתים, ואנחנו עכשיו נראה, תרגיל נוסף, שבו אנחנו נדבר על שיטת החתכים. אוקיי, למי שמעתיק את התרגיל זה קצת מסובך, אז עוד לפני שאני אתחיל לדבר עליו, אני אתן זמן להעתיק למי שכותב במחברת. אני מזכיר למי שלא כותב, אני מזכיר שאת הסיכומים של התרגולים האלו, את ההקלטה בעצם, אני מעלה את הלינק לאתר יוטיוב, מעלה לאתר של האוניברסיטה בעצם, של המכללה, לינק ליוטיוב, ובנוסף המצגות אני משתדל, לא תמיד אני מצליח, אבל אני משתדל להעלות אותם מראש לאתר. בינתיים שאלה, האם מישהו יצא לו להסתכל על ההקלטות של התרגולים ביוטיוב? זה עובד טוב? זה עוזר? כן, זה עובד טוב. כן, זה עובד טוב. בסדר. 100%. אחת הפריבילגיות שלכם בתור מי שעובר את הקורס הזה בזום, אמנם אנחנו לא מתראים פרונטלית, אבל העובדה שיש לכם את ההרצאות והתרגולים זמינים ביוטיוב, זו פריבילגיה אדירה, ושווה שתנצלו את זה באמת. אוקיי, זה התרגיל שלנו. אז בתרגיל שלנו, דבר ראשון מבקשים מאיתנו למצוא ריאקציות, זה בדיוק כמו שביקשו מאיתנו בתרגיל הקודם. כבר אנחנו רואים שיש פה סמך אחד נייח וסמך אחד נייד, ולכן אנחנו יכולים לשער ששלוש משוואות בשלושה נעלמים יפתרו את החלק הראשון של התרגיל. אחר כך מבקשים מאיתנו להשתמש בשיטת החתכים בשביל למצוא כוחות בחלק מהמוטות, ונראה מה זה אומר. אז מתחילים בסעיף הראשון, מצא ריאקציות. כשאני רוצה למצוא ריאקציות, דבר ראשון אני צריך לסרטט דגח. אני מסרטט דגח בגלל שאני לא רוצה לראות את הסמכים, אני רוצה לראות את הכוחות שהסמכים האלה מפעילים. אז יש לנו כאן 3 כוחות באדום,
כמובן שהסמך הנייח מפעיל שתי ריאקציות, והסמך הנייד מפעיל רק ריאקציה אחת. בואו נסתכל על סכום כוחות בכיוון X, ובכיוון X אני רואה שיש לי כאן את KX ימינה, ותשעה כלפי שמאלה. קיפס, היחידות שיש לנו כאן, KIPS, קילו פאונדס, זאת אומרת 1,000 פאונד, או שזה גם 1,000 ליברה, אין הבדל בין פאונד וליברה, זאת יחידת כוח. זה לא כמו פאונד מסה. אם זה היה פאונד מסה, היו טורחים להגיד לנו את זה. אבל כיוון שביחידות האלו, פאונד פורס ופאונד מס, אלו דברים שונים, נכון? כי פורס זה הכוח ומס זה משקל. כיוון שנתון לנו החץ הזה, הוקטור, בתור כוח, אנחנו יודעים שזה כוח ולא משקל. רק שנייה. אבל זה כבר כוח לגודל, נכון? נכון. נכון, זה כבר הגודל של הכוח. אינץ' או למה זה? לא, אין פה, זה יחידות של כוח, אין פה אורכים. KIPS זה קיצור של קילו פאונדס, 1,000 פאונדס, שגם נקרא 1,000 ליברה פורס. אז יש לנו כאן 9 קילו פאונדס שמאלה ו-KX ימינה, ומתוך זה אני יכול להבין ש-KX שווה בדיוק 9 קילו פאונדס. יש לנו כאן כוחות בכיוון Y ומומנטים, אנחנו נחשב מומנטים סביב נקודה K. למה דווקא נקודה K? כי כוח KX וכוח KY עוברים בנקודה K, לכן הם לא מפעילים עליה מומנט, ואני יודע שאני אחשב סכום מומנטים, אני אגלה שרק BY נמצא במשוואה שלי, בתור נעלם. אז יש לנו כאן, בואו נסרטט את זה בצבעים, כי אנחנו אוהבים צבעים, זה עוזר להבין. יש לנו כאן את הכוח 9 קילו פאונד, כפול הזרוע הזאת שבצהוב של 8 פיט, זה מה שאנחנו רואים כאן, זה יפה, נעשה את זה ישר יותר, זה מה שאנחנו רואים כאן, ויש לנו כאן את הכוח 4 קילו פאונד, כפול הזרוע הזאת של 30, וזה מה שאנחנו רואים כאן, ויש לנו את הכוח של 4 קילו פאונד עם זרוע של 15, וזה מה שאנחנו רואים כאן. שלושת אלו שסימנו עכשיו, הכוחות הכחולים, הם מנסים לסובב את נקודה K נגד כיוון השעון, לכן כולם קיבלו סימן חיובי. אבל כוח BY, נסמן אותו בירוק, כוח BY עם הזרוע הזאת של 45, מסומן בירוק, נכון? כי אני מסמן את הצבע במשוואה על פי הצבע שבסרטוט, כדי שלנו יותר קל להבין, הכוח BY מסובב את נקודה K עם כיוון השעון, לכן הוא קיבל סימן שלילי. ערן? כן? איך יודעים לאיזה כיוון הכוח של 9 קילו פאונד הזה רוצה לסובב? כאילו, כי הוא כוח שהוא על ציר X, אז... נכון, הוא על ציר X, ואם אני מסתכל על הקו פעולה שלו, ובשביל זה אני אסרטט כאן, סליחה, זה יצא ישר, היה אמור להיות קו ישר, הנה קו ישר. אם אני מסתכל על קו פעולה הזה של הכוח, סימנתי אותו עכשיו בצהוב, קו אופקי כזה. הקו פעולה של הכוח, אני רואה שהוא 8 פיט מנקודה K. אוקיי, זה ברור על פי הקו הזה שסרטטתי עכשיו? לא, אבל את הגובה, כאילו את המרחק את הזרוע שלו הבנתי, פשוט איך יודעים אם זה במינוס או בפלוס. אוקיי. אז בגלל שהכוח הזה, שנייה אני אסרטט את זה בצבע אחר, ניקח צבע, צבע עוד לא בחרנו, הוא צבע צהוב בחרנו, אבל נמשיך בצהוב. הכוח הזה, הוא מנסה לסובב את נקודה K, הוא פועל הרי כאילו על הקו הזה, הוא מנסה לסובב את נקודה K ככה, שזה נגד כיוון השעון, נכון? כן.
זה נגד כיוון השעון. כיוון שהוא נגד כיוון השעון, אז שמתי לו מקדם חיובי. אוקיי, אם הוא היה מנסה לסובב את נקודה K בכיוון ההפוך, אז הייתי שם לו מקדם שלילי, כמו BY. BY, אם אני מסתכל ניקח את BY, שסימנו אותו בצבע ירוק, אם אני מנסה להסתכל על איך הוא מנסה לסובב את נקודה K, אז הוא מנסה לעשות ככה, הוא מנסה לסובב את נקודה K עם כיוון השעון, ולכן הוא קיבל סימן שלילי. אוקיי, מתוך זה אנחנו יודעים ש-BY הוא המשתנה היחידי שלנו במשוואה הזאת, ולכן אנחנו יכולים לבודד אותו ולמצוא שהוא שווה 5.6 קילו פאונדס. אם יש לנו את BY שווה 5.6, ואנחנו יודעים שסכום כוחות בכיוון Y ישאיר לנו רק את KY בתור נעלם, בגלל ש-BY זה כבר נתון לנו מהשורה למעלה, אז KY זה הדבר היחידי שאנחנו צריכים למצוא. מציבים ומגלים ש-KY שווה ל-2.4, רשום פה ניוטון, אבל זה לא נכון, בואו נתקן את זה. רשום פה ניוטון, אבל זה לא ניוטון בכלל, זה קילו פאונדס. אוקיי. זה הריאקציות, ועכשיו ניגש לפתרון הכוחות במסבך על פי שיטת החתכים. לפני זה אני נותן דקה להעתיק, ואז אנחנו נמשיך הלאה. אוקיי, נמחק כאן עכשיו את הקשקושים שלנו. זה הפתרון שמודגש, ואנחנו עכשיו מסתכלים על שיטת החתכים. אבל לפני שנסתכל על שיטת החתכים, בואו נבין מה זה אומר. אני רואה שביקשו ממני למצוא, בשלושה מוטות ביקשו ממני למצוא את הכוחות. בעצם לא כמו בתרגיל הקודם, שביקשו מאיתנו למצוא את הכוחות בכל המוטות. אלא באו ואמרו לנו בשלושה מוטות ספציפיים. אז בואו נסרטט את המוטות האלה שביקשו מאיתנו את הכוחות. DG, יש לנו כאן, זה מוט DG, ו-FG, יש לנו פה, זה מוט FG, ו-FH, זה כאן, מוט FH. נשים לב שהכוחות שביקשו מאיתנו הם יחסית קרובים אחד לשני, ומה זה שיטת החתכים? שיטת החתכים באה ואומרת, אני יכול להחליט שאני לוקח פה איזשהו חתך במסבך שלי, אני עושה לו כזה דבר, פשוט חותך אותו, ואני מעלים צד אחד שלו, או שאני מעלים צד שני שלו. איך אני יכול לעשות כזה דבר? איך אני יכול פשוט להעלים צד של תרגיל? הרי זה לא פיזיקלי, אני עכשיו שיניתי את התרגיל. אז במקום זה, אני שם את הכוחות הפנימיים שפועלים במוטות. כיוון שאנחנו במסבך, וזה רק בגלל שאנחנו במסבך אנחנו יכולים לעשות את זה, כיוון שאנחנו במסבך, אנחנו יודעים שהכוחות שאנחנו צריכים להוסיף, הם פועלים לאורך צירי המוטות. אם זה לא היה מסבך, אז זה לא היה המצב. אבל במסבך אני יודע שעבור כל אחד מהכוחות, אני יכול לסרטט, עבור כל אחד מהמוטות, אני יכול לסרטט את הכוח, אך ורק שפועל לאורכו. אני מסמן אותו ככה, כשאני משער שהוא במתיחה, ויכול להיות שאני טועה. יכול להיות שזה לא, יכול להיות שהוא לא במתיחה, אבל אם ככה אני אקבל אותו סימן מינוס. אם הייתי מסתכל על הצד השני של החתך, בואו נסרטט את זה כדי שיהיה לנו קצת יותר קל להבין.
אם הייתי מסתכל על הצד השני של החתך, היה לנו פה ככה את נקודת G ונקודת J, והיה לנו פה את נקודה H, ככה וככה, נכון, משהו כזה. הנה, כישרון סרטוט שלי בא לידי ביטוי. היינו יכולים גם להסתכל על הצד השני של החתך. נכון? אין פה משהו שהוא נכון יותר או נכון פחות. אני בחרתי להסתכל על הצד השמאלי של החתך. הסיבה שעשיתי את זה זה בגלל שכבר עכשיו אנחנו רואים כאן, אני הולך לחשב תכף סכום מומנטים סביב נקודה F. בכוונה עשיתי את זה ככה, כי יש כאן שני כוחות שעוברים דרך נקודה F, ואז בעצם הם לא יפעילו לי מומנט. זה קצת יותר קל לי לחשב. אבל יכולתי לקחת גם את החלק הימני של החתך, נכון? אז אם הייתי עושה את זה, כמובן שלא סרטטתי את זה כאן, אבל במקרה הזה, הייתי צריך להוסיף פה את הכוחות KY ואת KX. והיית עושה מומנטים סביב K? במקרה הזה הייתי, לא, דווקא G נראה לי. נקודה G הכי הגיוני פה, בגלל שיש כאן שני כוחות באדום שעוברים דרכה. אבל אם הייתי עושה את זה, הייתי מגלה שהכוח שהוא יוצא מנקודה H, שהוא באלכסון, צריך לחשב את ההיטלים שלו, זה קצת לא נוח. אז שוב, אין פה נכון או לא נכון, אנחנו חצינו את התרגיל הזה והעדפנו להסתכל על החלק השמאלי, כי שם יותר קל לנו לחשב את הכוחות. ואיך ידעתי לחצות דווקא שמה? אז התשובה היא פשוטה, שזה עוזר לי בשביל למצוא את המוטות שביקשו ממני, המוטות שסימנתי אותם בצבע טורקיז בסרטוט למעלה, DG, FG ו-FH. אלו שלושת ואם המוטות. המוטות לא היו קרובים כל כך כמו שפה, כאילו פה זה מסתדר טוב החתך. פה זה מסתדר טוב, נכון. אם הם לא היו קרובים, אז היינו צריכים לעשות עוד חתך. למשל, נגיד, אני חוזר על השאלה שאמרו כאן. אמרו כאן, רגע, אבל הקלו עליך בעצם. באו ונתנו 3 מוטות שהם קרובים אחד לשני, אז בטח שחתך אחד יכול לפתור את הבעיה הזאת. אם היו מוסיפים לנו גם את מוט, נשים אותו אנחנו אוהבים לשמור על קונסיסטנטיות של צבעים, גם את מוט AC לצורך העניין. אוקיי, והיינו פה מסמנים אותו בטורקיז כזה, ככה. אז הייתי צריך להגיד, אוקיי, במקרה הזה, אם אני צריך לחשב גם את המוט הזה, אז הייתי עושה חתך נוסף. איזה חתך הייתי עושה? למשל, הייתי יכול לעשות את החתך הזה, העיקר שהוא יופיע, שהמוט יופיע שם, אוקיי? או שהייתי יכול לעשות, לא יודע, חתכים אחרים, ופשוט לראות מה הפתרון שהכי נוח לי לחשב. מבחינת המספרים והמרחקים, מה שכתוב למטה האינצ'ים האלה, אתה לא מגדיר איפה אתה חותך. נכון. כי זה לא חשוב איפה, מה שחשוב זה בין איזה צמתים אני חותך. בגלל זה גם את החתך שלי, אני מסמן אותו בצורת גל כזה, רק בשביל להסביר שאין לזה דיוק הנדסי. זה רק סכמה שאומרת בין איזה כל זוג של צמתים אני מבצע את החתך. אוקיי, אז אנחנו אמרנו שאנחנו בוחרים להסתכל על החלק השמאלי. אני אמחק כאן רק את מה שהוספנו, כי זה לא שייך לתרגיל, את מוט AC. ורגע, רציתי לשאול אותך עוד שאלה. החתך צריך לעבור דרך המוטות שאתה מחפש, או שלצורך העניין, אם כל המוטות שאתה מחפש הם מצד שמאל לחתך, אז אתה לא צריך עוד אחד? או שאתה חותך את המוטות ספציפית שאתה מחפש? במקרה שלנו זה היה לנו נוח לחתוך בדיוק את המוטות שאנחנו מחפשים, אבל זה לא חייב להיות ככה. לא, אני אומר, נגיד, מקודם חיפשת את AC, אז אמרת אני אחתוך שוב פעם, אבל תכלס אם אתה חותך את הקו האדום שלך, ואז אתה מסתכל על כל מה שמצד שמאל שלו, AC שם. כן, אבל... AC שם, אבל אני צריך לחתוך אותו בשביל להבין איך הכוח שלו, מה הכוח שלו תורם לתרגיל. זאת השאלה. כן, אז כן, ואז הייתי צריך לעשות עוד חתך, לא משנה איך, העיקר שהמוט שאני הייתי מחפש היה נחתך. סגור. אוקיי.
אז בואו נסתכל, נמחק את החלק הימני, ונסתכל על החלק השמאלי, זה החלק שלנו שאנחנו ננתח אותו, ואנחנו כבר רואים שאנחנו מחפשים מומנטים סביב נקודה F. מומנטים סביב נקודה F, זה בעצם מסביר לנו למה בחרנו דווקא את החתך השמאלי, ולמה דווקא חתכנו ככה, כי עבור נקודה F יש לנו שני כוחות שעוברים דרכה, ולא יפעילו עליה מומנט, ורק FDG יפעיל את המומנט, מתוך הנעלמים. אז בואו נראה, יש לנו כאן אנחנו אוהבים לעשות את זה בצבעים, נכון? נחזור לצבעים שלנו. יש לנו כאן את הכוח של 9 קילו פסקל, שפועל כאן עם זרוע כזאת. הזרוע הזאת היא מחצית מהגובה, ולכן זה גודל של 4, וה9 כפול 4 מנסה לסובב את נקודה F נגד כיוון השעון, ולכן הוא חיובי. יש לנו את הכוח 4, שפועל עם זרוע כזאת, והזרוע הזאת זה 7.5, מחצית מ-15. והוא מקבל סימן חיובי, כי הכוח 4 בנקודה D, הכוח 4 קילו פאונדס מנסה לסובב את נקודת F נגד כיוון השעון. יש לנו את הכוח BY עם זרוע כזאת. הזרוע הזאת זה 15 ועוד מחצית מ-15, זה 22.5. הכוח הזה מנסה לסובב את נקודה F עם כיוון השעון, ולכן הוא מקבל סימן שלילי. והכוח האחרון שיש לנו פה, נעשה אותו בצבע סגול, כוח FDG, שפועל בקו פעולה הזה, והוא מנסה לסובב עם זרוע של 4, את נקודה F הוא מנסה לסובב עם כיוון השעון, ולכן גם הוא מקבל סימן שלילי. אז אנחנו עכשיו יודעים שמתוך מה שיש לנו כאן, BY הוא כבר נתון, נכון? BY חישבנו אותו כבר בסעיף הקודם, אז רק FDG זה המשתנה היחידי שיש לנו במשוואה הזאת, בגלל זה כתבנו אותה ככה, ואנחנו מוצאים ש-FDG הוא מינוס 15 והוא שלילי, לכן הוא בלחיצה. אם הוא היה חיובי, כמובן שהוא היה במתיחה. אוקיי, מצוין, יש לנו את FDG, מה שמשאיר לנו כאן עוד שני נעלמים. אנחנו יודעים שסכום כוחות בכיוון X ו-Y יעזור לנו, ובשביל זה אנחנו צריכים איזושהי זווית. והזווית שאנחנו מסתכלים עליה, זה זווית שניקח אותה פה בצבע טורקיז, זה יהיה לנו נוח להסתכל על זה. המשולש הזה שאנחנו רואים כאן בטורקיז, זה המשולש שאנחנו רואים כאן. וכיוון שאנחנו יודעים את האורך ואת הרוחב שלו, אגב, איך אני יודע באמת את האורך ואת הרוחב שלו? כיוון שנקודה F היא מרכז של מלבן DGHE. נכון? אם אני מסתכל למעלה על DGHE, מלבן, ו-F היא המרכז שלו, כי היא נקודת מפגש אלכסונים. לכן אני יודע ש-F חוצה את המלבן הזה לחלקים שווים. אז המשולש שכתוב לנו בצד ימין, שבו מסורטט זווית אלפא, פה מסורטט זווית אלפא, אני יודע לחשב את הזווית הזאת כאן, ואני יודע שסינוס וקוסינוס זה צלעות חלקי היתר. עכשיו אני יכול למצוא סכום כוחות בכיוון Y. נכון, הכוחות שלנו כאן באדום, יש לנו אחד מהם הוא חיובי על Y עם היטל של סינוס, והשני הוא שלילי על Y, גם כן עם היטל של סינוס, ויש לנו את BY שפועל כלפי מעלה ו4 שפועל כלפי מטה, אז יש לנו משוואה עם שני נעלמים, כמובן שאני לא יודע לפתור כזה דבר, אבל אני צריך משוואה נוספת, ואותה אני אקבל מסכום כוחות בכיוון X. שני הכוחות הנעלמים שלנו, הם פועלים עם היטל של קוסינוס בכיוון החיובי של ציר X,
ויש לנו את 9 קילו פאונד שפועל בכיוון השלילי של ציר X, ויש לנו את FDG, שאותו כבר חישבנו בשורה למעלה, במסגרת התחלת, ולכן יש לי כאן שתי משוואות בשני נעלמים, נכון? כי אני צריך למצוא את הדברים האלה, ואת זה ואת זה, אבל את הדבר הזה כבר מצאנו. אז יש לי שתי משוואות בשני נעלמים, כמובן שזה פתיר, ואני מגלה ששניהם, אני מוצא את הערך שלהם ושניהם חיובי, לכן אני רושם ששניהם במתיחה. שאלות לגבי שיטת החתכים? אני קצת לא הייתי מרוכז כשהסברת על המשולש עם האלפא, איך הגעת לאלפא, אתה יכול לחזור על זה רגע עוד פעם בבקשה? כן, בטח. בואו נמחק כאן חלק מהדברים. ככה, בואו ניקח צבע שאין לנו פה, צבע כתום. כשאני מסתכל על המשולש, בעצם נעשה את זה למעלה. כשאני מסתכל על המשולש הזה בכתום, שאני עכשיו מסרטט למעלה, אוקיי? זה המשולש שאני העתקתי לכאן. המשולש הזה, אני יודע שהרוחב שלו זה 7.5, בגלל שזה מחצית מ-15, והגובה שלו זה 4, כי זה מחצית מ-8. למה אני יודע את זה? בגלל שנקודה F היא מרכז המלבן DGEH. בואו נסרטט את המלבן, נסרטט אותו בצהוב. זה מוגדר לנו בשאלה. זה לא מוגדר בשאלה, אבל אנחנו רואים שזה מלבן, ואנחנו יודעים שנקודת מפגש האלכסונים במלבן היא בדיוק במרכז שלו. אז אני יודע שנקודה F היא חוצה את הרוחב שלו ואת הגובה שלו בדיוק לשני חלקים שווים. לכן אני יודע שהגובה זה 4 והרוחב זה 7.5. סגור. אוקיי, מתוך זה אני מוצא את זווית אלפא, אבל לא חישבתי את אלפא בתור מספר, אלא חישבתי אותה בתור מה זה סינוס אלפא ומה זה קוסינוס אלפא, רק בגלל שיותר קל לי להציב אותם אחר כך, את המספרים האלה יותר קל לי להציב אותם כשבר בתוך המשוואות שלי. זה נתון שיש במרכז של הקובייה? זה לא נתון, אבל כיוון ש-F הוא על מפגש אלכסונים של מלבן, אז תכונה של מפגש אלכסונים זה שהיא נמצאת במרכז המלבן. תודה. אוקיי, זה מה שביקשו מאיתנו בעצם בשאלה. נשאר לנו רק עוד תרגיל אחד שהוא תרגיל קצר יחסית. אני אתן עכשיו דקה להעתיק לפני שנעבור לתרגיל האחרון. בינתיים אני ממחוק את כל מה שכתבנו כאן. ונעבור לתרגיל הבא. בתרגיל הבא יש לנו מסבך נתון, ומבקשים איתנו למצוא את הכוח במוט AF. מוט AF, בואו נסמן אותו כאן, מוט AF, אני מסמן אותו שנבין, זהו, מסומן בטורקיז. שואלים אותנו מה הכוח במוט. במבט מהיר אנחנו יכולים לראות שאין בכלל מידות בתרגיל הזה. זאת אומרת שכבר אנחנו מבינים שמשהו לא שגרתי. ואם אני מסתכל על המסבך הזה, אני רואה שיש לי מוטות שהן מוטות 0. ואנחנו רוצים לדעת מה זה מוט 0. אז קודם כל, הגדרה. מוט 0 זה מוט שלא נמצא במתיחה ולא נמצא בלחיצה. זאת אומרת, מוט שלא מופעל עליו כוח, ובעצם הוא מיותר במסבך.
אם נסתכל על איזושהי צומת שיש בה מפגש של 3 מוטות, כמו הצומת שאני רואה כאן. הצומת הזאת היא די זהה, אם נשים לב, לצומת C. נכון? יכולנו כאן לכתוב, הנה צומת C שלנו, סליחה, צבע אחר, הנה צומת C. ויש כאן 2 מוטות שממשיכים אחד את השני. נכון? 2 מוטות שהם נראים כאילו זה מוט אחד רצוף. אם אני מסתכל על מערכת צירים, ש-X הוא לאורך המוט הרצוף, ו-Y כמובן שהוא מונח. אז זה דבר מעניין מה שאנחנו רואים כאן, כי בואו נעשה עכשיו סכום כוחות בכיוון Y. אם אני מסתכל על סכום כוחות בכיוון Y, אני מגלה שהכוח F הוא שווה ל-0. נכון? כי אין לי שום כוח נוסף בכיוון Y, בכיוון המאונח הזה. זאת אומרת, שהמוט הזה בין E לבין C, הוא לא מרגיש שום כוח, לא נלחץ, לא נמתח, בטח שאין עליו כוחות גזירה, כי זה מסבך. זאת אומרת שאנחנו יכולים לקחת את המוט הזה ולהעיף אותו מהסרטוט. אוקיי? אנחנו יכולים להגיד למהנדס שתכנן את המסבך, שהוא יכול פשוט להוריד את זה מהתכנון, כי זה סתם עוד עבודה להרכיב ועוד חלק לייצר, והוא לא לוקח שום כוח, לא מתיחה ולא לחיצה, והוא בכלל לא משתתף במסבך הזה. אוקיי, זה מוט 0. רגע, תגיד, אבל מה עם הרכיב X של המוט הזה? ברכיב X, אם היינו מסתכלים על רכיב X, זו שאלה מעולה. ברכיב X היינו מגלים שיש לנו כאן כוח שהיינו קוראים לו כוח CD, וכוח הזה שהיינו קוראים לו כוח CB, נכון? וכשהייתי מחשב סכום כוחות בכיוון X, הייתי מגלה ש-FCB שווה ל-FCD. נכון, זה סכום כוחות בכיוון X. אבל כוח F, איך קראנו לזה? CE, נכון? דבר הזה זה FCE. FCE. הייתי מגלה שהוא 0, כשהייתי מחשב סכום כוחות בכיוון Y. בגלל זה במשוואה X, בסכום כוחות בכיוון X, בגלל זה לא הכנסתי אותו בכלל, כי הוא שווה ל-0. אוקיי, שימו לב, לא אכפת לי מה הזווית הזאת, יש לי פה איזושהי זווית, נכון? איזושהי זווית, לא משנה מה הזווית. זווית יכולה להיות מעלה 1 או 89 מעלות, מה שחשוב זה שיש היטל של הכוח הזה על ציר Y, ואם ההיטל הזה שווה 0, אז כמובן שהכוח הזה שווה 0. רגע, אבל אתה לא תרשום במשוואה ש-FCD שווה ל-FCE קוסינוס אלפא ועוד FCB? אני יכול לעשות את זה, אבל FCE שווה ל-0. אז, אוקיי, בואו נעשה את זה. בואו לא נדלג על שלבים ונעשה את זה כמו שאמרו עכשיו. סכום כוחות בכיוון X, הרי אנחנו טוענים שהוא שווה ל-0, נכון? אז בואו נראה מה יש לנו כאן בכיוון X. יש לנו כאן את FCD פחות FCB פחות FCE, נכון? כי יש לו היטל של סינוס אלפא. כל דבר הזה שווה ל-0. אבל אנחנו באים ואומרים, ראינו על פי סכום כוחות בכיוון Y, ש-FCE שווה ל-0, לכן הרכיב הזה יורד. ומה שנשאר לי זה FCE שווה ל-FCB. מה שאומר שמוט CE הוא מוט 0, ולכן מחקתי אותו מהתרגיל. אבל אני לא עוצר שם. אני מסתכל עכשיו על צומת E. מה קורה בצומת E? בצומת E יש לנו סיפור די מוכר. יש לי כאן כיוון שנקרא לו X, וכאן כיוון שנקרא לו Y. מה קורה כשאני אחפש עכשיו שקול כוחות בכיוון Y? אני אגלה שמוט EB לא מפעיל שום כוח, נכון?
כי מוט EB הוא הרכיב היחידי שמפעיל איזשהו כוח בכיוון Y, וכיוון שסכום כוחות בכיוון Y הוא 0, אז אני יודע שגם מוט BE הוא מוט 0. זה ממשיך ככה גם למוט BF. מוט BF, אוקיי? בגלל שאנחנו רואים ש-AB ו-BD הם ממשיכים אחד את השני, אז אני יכול להבין ש-BF הוא מוט 0, וגם אותו אני אמחק. ואז אני אסתכל פה על הנקודה הזאת, נקודה שאפילו לא הזזתי את נקודת H כשכתבתי אותה, שזה לא בסדר. H אמורה להיות פה, היא זזה לי, זה לא נכון. אם אני מסתכל על נקודה H, אוקיי, בנקודה H, אני אגלה שיש לי כאן איזשהו כוחות בכיוון X, לא יצא לי יפה, נעשה את זה עוד פעם, וכוחות בכיוון Y, סכום כוחות בכיוון Y יגלה לי ש-HJ שווה ל-0. אז גם את HJ אנחנו נעיף כי הוא מוט 0, ומוט 0 שבא אחריו, ומוט 0 שבא אחריו, ומוט 0 שבא אחריו, נשארתי רק עם מוט AF. עכשיו בואו נסתכל על נקודה F. אוקיי, אז אני מסתכל על נקודה F, יש לי פה את הכיוון של X, ויש לי פה את הכיוון של Y, סכום כוחות בכיוון Y, מה יגלה לי? שמוט AF גם כן הוא מוט 0, וגם מוט AF, הכוח שלו הוא 0, וזה הפתרון שהכוח הוא 0, ואז נשאלת השאלה איך זה יכול להיות, לאיפה הלכו 2,000 ניוטון שנשענים על המסבך הזה. אז התשובה היא שה2,000 ניוטון שאנחנו רואים כאן למעלה, הם מתחלקים באיזושהי צורה, אני לא יודע אם באופן שווה או לא שווה, באיזושהי צורה מתחלקים לאורך המוטות האלכסונים. אבל על מוט AF, הם לא, ה2,000 ניוטון האלה לא מדגדגים אותו בכלל, הוא לא מרגיש את זה, ואנחנו יכולים שוב לגשת למהנדס שתכנן את המסבך ולהגיד לו, חביבי, תכננת מסבך לא טוב, כי המון מוטות שתכננת כאן, הכוח שפועל בהם הוא 0, זה סתם המון עבודה לייצר את זה, ואין לזה שום עזרה. שאלות לגבי מה זה אומר מוט 0? כן, ערן? כן. אם, נכון, כאילו הורדת שם מוטות שבצומת שלהם, אז נגיד הכוח בכיוון Y היה 0, אז איך אתה יודע שנגיד בצד השני גם הכוח יהיה 0? אם אני מסתכל על, בואו נחזיר כאן איזשהו, נחזיר כאן חזרה. בואו נסתכל על נקודה J, אוקיי? אם אני מסתכל על נקודה J, נסרטט אותה, כי יותר קל לנו לסרטט את זה חיצוני. הנה יש לנו פה את J, ובנקודה J, אם לא הייתי יודע מה קורה שם, אז הייתי אומר שיש לה כוח FJK, ויש לה כוח בדיוק באותו כיוון, אבל הפוך, שהוא FJI, ויש לה עוד איזשהו כוח, סרטטתי את זה יפה, ויש לה עוד כוח כזה שזה FJG. נכון, זאת נקודה J. אבל אז אני בא ואומר, שימו לב, אני לוקח כאן מערכת צירים, ובמערכת צירים שלנו אני מעביר אותה בצורה כזאת ששני הכוחות ממשיכים אחד את השני, והכוח הזה, לא כל כך יצא יפה, נעשה את זה עוד פעם, ופה יש לנו כוח מאונח עם איזושהי זווית אלפא. אז יש לי כאן סכום כוחות בכיוון Y, כמובן שהוא שווה ל-0, אז אני אומר נכון, אמרנו שזה הכיוון של X וזה הכיוון של Y. בכיוון Y יש לי כאן כוח FJG כפול קוסינוס אלפא. הדבר הזה שווה ל-0. אז לא אכפת לי מה אלפא. אם הדבר הזה זה 0,
אני יודע שהכוח FJG הוא שווה ל-0, נכון? אם הוא שווה ל-0, אז אין לי בכלל למה להוסיף אותו למשוואת כוחות בכיוון X, כי הוא יתרום 0. אוקיי, אני עניתי על השאלה? לא כל כך, כי אז עוד הרי פעם. יש לנו הרי מוט, ופועל עליו כל מיני כוחות. גם בנקודה J וגם בנקודה G. אז כאילו רק בנקודה J הכוח שם הוא 0, אבל מה קורה בנקודה G? אז התשובה היא שכיוון שנקודה J מפעילה על המוט 0 כוח, המוט מחזיר לה 0 כוח, נכון? אם הייתי מסתכל עכשיו על... איך נעשה את זה? נסרטט את זה ככה. הכוח של נקודה J מפעילה על המוט, זה אותו כוח שהמוט גם מפעיל עליה חזרה. אבל זה גם אותו כוח שהמוט מפעיל על נקודה G, ואותו כוח שמפעיל עליו חזרה. אוקיי, זאת אומרת שאם גילינו שהנקודה הזאת מפעילה על המוט 0 כוח, אז המוט מפעיל עליה 0 כוח, ולכן כיוון שהכל חייב להיות פה מאוזן, המוט מפעיל על הנקודה הבאה 0 כוח, וגם זה 0 כוח. בעצם על המוט הזה לא מופעל שום כוח, והוא לא מפעיל שום כוח על אף נקודה אחרת. הבנתי, תודה. אוקיי, אז זהו חברים, בזאת אנחנו מסיימים את התרגול. אני אעלה את זה ליוטיוב ואשים לינק באתר, ואנחנו ניפגש ביום רביעי. אז שיהיה סגר קל, כולם נשמור על בריאות, ואנחנו ניפגש. תודה רבה, ערן. להתראות.